שלום עליכם, אנחנו שוב נפגשים. ברוך השם, מסייעתא דשמיא, אנחנו ממשיכים מסכת אבות. אנחנו בפרק א', משנה ג' כבר. ג' זה חזקה. אז אנחנו במשנה של אנטיגנוס, איש סוחו, קיבל משמעון הצדיק. הוא אמר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב, על מנת לקבל פרס, אלא אבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, והיא מורה שמיים עליכם. קודם כל, מי זה אנטיגנוס? אנטיגנוס, איש סוחו. איש סוחו בא מעיר שקראו לה סוחו. ויש כאלה שאומרים, סוחו מלשון סוחה, כמו עסקה. שרה נקרא עסקה, למה? כי היא סוחה ברוח הקודש, הייתה סוחה ברוח הקודש, כלומר הייתה גדולה בנבואות מאברהם אבינו. אז איש סוחו שהיה ראוי שתשרה עליו, אולי באמת, שכינה, שרתה עליו שכינה, סוחה ברוח הקודש. על כל פנים הוא היה, הוא קיבל, הוא היה ראשון התנאים, כמו שאנחנו אומרים, ראשון התנאים. הוא קיבל משמעון הצדיק. גם כן מכל הכנסת השקטה כסולה, אבל בסוף משמעון הצדיק, הוא אמר, מה שאמר שמעון הצדיק, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. מה זה פרס? אנחנו יודעים שמחלקים פרסים. אז הכוונה לשכר. אל תעבדו את הקדוש ברוך הוא בשביל השכר. מה זאת אומרת? צריך, ודאי שיש שכר, אבל אל תעבוד בשביל זה. ודאי שיש שכר, כי זה כל מטרת הבריאה של הקדוש ברוך הוא פה. משמע הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כמו שכתוב בזוהר. כי מדרך הטוב, הקדוש ברוך הוא טוב, הטוב האבסולוטי. ממדרך הטוב להיטיב. אז למי הוא יטיב כשהוא לבד? אז הוא ברא את בני האדם? להיטיב להם. אבל אי אפשר להיטיב לבן אדם בלי שירגיש טוב עם זה. כי אני אשתל מאכיל אותו כל היום בגלל שבאס תסתכל בבנים שלך. אז כשהקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו טוב עם הרגשה טובה. איך נותנים טוב עם הרגשה טובה? הוריד אותנו הקדוש ברוך הוא פה לעולם הזה. נתן לנו יצר הטוב ויצר הרע. תעבוד. לעובדה ולשומרה. תעבוד. תכבוש את היצר. כל כבישת היצר, כל מצווה. אתה זוכה. וחלילה ההפך, אבל זה, בשביל זה באנו לעולם, וככה אתה קונה את השכר שלך בדין. בדין. אז אם ככה, כל מטרת בריאת הקדוש ברוך הוא את העולם, זה בשביל לשלם שכר. שכר טוב. אבל כשאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, אומר לנו אנטיגנוס, מלמד אותנו, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אלא אבו כעבדים המשמשים את הרב שלו על מנת לקבל פרס. בואו נראה מה שהרמב״ם אומר לנו בעניין. אומר הרמב״ם בהלכות תשובה פרק י' כותב כך, אל יאמר אדם, הרי אני עושה מצוות התורה, אני מקיים את כל מצוות התורה, יש תרי"ג מצוות, הכל אני הולך לקיים, בעזרת השם. אבל אל תגיד שאתה הולך לקיים את זה בשביל ועוסק בחוכמתה, הרי אני עושה מצוות התורה ועוסק בחוכמתה כדי שאקבל את כל הברכות הכתובות בה, כל הברכות שכתובות בתורה, או כדי שאזכה לחיי העולם הבא ואפרוש מהעבירות שהזהירה התורה מהם כדי שינצל מהכללות הכתובות בתורה, או כדי שלא יקרת מחיי העולם הבא. אין ראוי לעבוד את השם על הדרך הזה. אומר הרמב״ם, לא ראוי לעבוד את השם על דרך קבלת השכר או כדי להינצל מהעונש. אלא מה כן? שהעובד, רק קודם כל, שהעובד על הדרך זה, הוא עובד מיראה. וזה לא מעלת הנביאים ולא מעלת החכמים. אתה שומע מה שהאנטיגנוס בו דורש מאיתנו?
להגיע למעלת הנביאים והחכמים, לעבוד את השם מאהבה. לעבוד את השם מאהבה זה עבודה. צריך קודם כל לקולט את העירה, ואחרי זה העירה מגיעים לאהבה. אבל לעבוד באהבת השם פירושו של דבר, לעבוד את השם, כי אני, כמו שאני אוהב לעשות את רצון מי שאני אוהב אותו, לא בשביל לקבל איזה שכר, אלא בגלל שאני אוהב אותו, אז אני עושה מה שהוא אומר. אז לאהוב את הקדוש ברוך הוא, אהבה כזאת. לאהוב את הקדוש ברוך הוא, כי אתה אוהב אותו. לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כי אתה אוהב אותו. ואין עובדים על דרך זה של היראה, אלא עמי הארץ והקטנים שמחנכים אותם לעבוד מהירה, שתרבה דעתם ויעבדו מאהבה. העובד מאהבה עוסק בתורה ובמצוות והולך מנתיבות החוכמה, לא מפני דבר בעולם, לא בשביל איזה אינטרס, אלא עושה האמת מפני שהוא האמת, וסוף הטובה לבוא בגללה, אבל לא בשביל הטובה, אלא האמת מפני שהוא האמת. והוא המעלה שציוונו בה הקדוש ברוך הוא על ידי משה, שנאמר ואהבת את השם אלוקיך. ובזמן שיום, כן, יש לנו, כל יום אנחנו אומרים, ואהבת את השם אלוקיך, שרבנו לימד אותנו, לומר כל יום, פעמיים ביום, פעמיים באהבה, ואהבת את השם אלוקיך, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. לעבוד מאהבה, ודאי שזה דרגה, מדרגה, אבל נשאוף, נשאוף להגיע לשם, מתוך שלא נשמע, יבוא לשמע. ובזמן שיאהוב האדם את השם, אהבה הראויה, מיד יעשה כל המצוות מאהבה. עד כאן זה הלשון של הרמב״ם. אז מה הרמב״ם לימד אותנו? שלעבוד מיראה זה בשלבים הראשונים. זה הקטנים. בעמי הארץ, שמתחילים להרגיל אותם בעבודה, את השם, אז מההתחלה הוא לא מבין, ילד קטן לא מבין. מה? הוא מבין? מתנות, ממתקים. אז אתה עושה הסוג של התניה. תעשה את המצווה הזאת, תקבל זה וזה. אבל זה, כל זה כשהוא קטן. לאט לאט הוא גודל, לאט לאט הוא מבין יותר, לאט לאט המתנות גדלות. אבל באיזשהו שלב, הוא כבר מגיע להבנה שכדאי לעבוד את השם, כי כדאי לעבוד את השם. כי ראוי לעבוד אותו, ולאהוב אותו, לעשות את המצוות מאהבת השם. אבל אמרנו, שלב ראשון זה היראה, קודם כל זה היראה. מיראת השם יש יראת העונש, יש יראת הרוממות, ויש לעבוד מאהבה, לא מיראה. המגיד מדובנה, קראו לו רבי יעקב קרנץ, זכר צדיק לברכה. יש לו משלי המגיד מדובנה. הוא אומר על המשנה שלנו, משל, להסביר את המשנה. אז הוא אומר ככה, משל, נסר גדול ונכבד, שיצא לטיול עם משפחתו ופמלייתו. יצאו כמובן במרכבות הדורות ומהודורות, ולעת ערב הם הגיעו לאיזה מלון של איזה עשיר אחד. העשיר קיבל אותם מספר פנים יפות. את ערב ערך להם ארוחת ערב מכובדת, ארוחת גורמה מכובדת. אחרי זה סידר להם חדרים יפים לכל הפמליה, לכל המשפחה ולכל הפמליה. טוב, ישנו שנת מישרים, עבר הלילה, קמו בבוקר, אבל עכשיו הם רוצים לצאת הדרך. פונה השר לעשיר בעל המלון ואומר לו, כמה אנחנו צריכים לשלם? אומר לו השר, אומר לו העשיר, כך וכך מאות דולרים. אמר לו, בסדר גמור, הוציא שלם לו והלכו לשלום. הוא נשאר במקומו והשר הלך למקומו, שכח מהעשיר. הייתי במקום, שינמתי, הלכתי, שלום, שום דבר. אחרי כמה זמן, השר הזה
עוד פעם יצא לטיול. הפעם הוא יצא, הלך למלון אחר. הגיע למלון, אותו דבר. קיבל אותו, כיבד אותו מאוד. ונתן לו לאכול כמו שצריך. לעבוד כל הפעם מעליה, סידם להם מקומות לינה. קמו בבוקר. אומר, רוצים לצאת לדרך. אומר השר למערך. כמה אנחנו צריכים לשלם? אומר לו, מה אני אגיד לכבודו? כל כך התכבדתי בזה שכבוד השר בא להתארח אצלי. ומכל המקומות הוא בחר דווקא את המלון שלי. כבוד ועונג לי, איך אני יכול לבקש על זה כסף? כבוד כזה לא ישווה לכסף, אין. כשהוא אמר את הדברים האלה, השר, מלא באהבה אליו. ככה אתה מכבד אותי? רצה לתת לו שבעתיים. כך. והוא מסרב בתוקף. לא מוכן לקבל, מה פתאום? כבוד ועונג לי. לא, לא. טוב. ליווה את השר, השר הלך וליווה אותו לדרך, אבל השר, כל הדרך, לא הפסיק לחשוב על טוב הלב של ה... עד כמה הוא כיבד אותו, ועל האהבה אליו. וזה נמשך לאורך שנים, גם אחרי זה כשהוא חיתן את ילדיו כל פעם, כיבד אותו במתנות נכבדות, ככה לאורך ימים ושנים. למה כל זה? כשעובדים מאהבה, כשעושים מאהבה, אז מחזירים אהבה, בכפלי כפליים. זה... מה שאומר לנו אנטיגנוס, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, לקבל שכר. אלא היו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. ודאי שהשכר יבוא, אבל שלא על מנת כן. יש. הרמב"ם בפירוש המשניות, אומר שיש הבדל מהותי בין פרס לשכר. פרס בדרך כלל נותנים כאות הוקרה. על מעשה טוב שעשו. כמו למשל אדם לבנו, הבן שלו עשה לו נחת רוח, נותן לו מתנה. הוא לא מחויב בצד הדין לתת לו. אבל הוא עשה לו קורת רוח, אז הוא מפרגן לו מתנה. אבל שכר זה עבור עבודה. עבור עבודה צריך לשלם שכר. אז אומר לנו אנטיגנוס, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב עבור שכר. בין בעולם הזה, בין בעולם הבא, אבל לא רק עבודה, לא רק שכר קבוע, אלא אפילו שכר מזדמן, כאות הוקרה, גם זה, גם לא בשביל זה לא. לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולעשות את מצוותיו, כי הקדוש ברוך הוא ציווה, ואני אוהב אותו, אז אני עושה מה שהוא אמר. הברבנל, טוב, מה שיצאנו פה מהרמב״ם זה, שלא שכר בעולם הזה ולא שכר בעולם הבא. לא עובדים בשביל שכר, לא ראוי, כלומר, ודאי שעובדים. כלומר, עד לא הגענו לדרגה. אבל הדרגה שמייעץ לנו אנטיגנוס להגיע אליה זה המדרגה של לעבוד את השם מאהבה ולא עבור שכר. הברבנל אומר לעומת זאת שעבור שכר בעולם הבא אפשר לעבוד עבור שכר בעולם הבא, אבל עבור שכר בעולם הזה זה אומר לנו אנטיגנוס שזה לא ראוי. למה? כי יכול לתת מזה תקלות, כי אתה מצפה לשכר, והוא לא הגיע. מה קרה? אתה יכול לטעות על כל מה שעשיתי עד היום. ולמה? כי לקדוש ברוך הוא יש חשבון, דין וחשבון. אין עוול, צדיק וישר הוא. המאיר מפרש שפרס זה לשון ארוחה תמידית.
ולכן התנא תפס את הלשון הזה כדי שאדם לא יתבלבל כשהוא רואה צדיק ורע לו, עשיר וטוב, רע וטוב לו. למה זה? כי פעמים רע לצדיק בגלל שהקדוש ברוך הוא משלם לו על המנקה אותו פה בעולם הזה. ולכן, אם הוא עובד על מנת לקבל פרס, איך תדע? אתה לא יודע מה המצב שלך. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא חושב שזה לא טוב לך. אם הקדוש ברוך הוא כנראה לא נתן לך, אז כנראה שזה לא טוב לך כרגע. בעל ההפלאה מאיר פה איזה פן נוסף. הוא אומר שהמשמעות של פרס, לפרוס חצי, כלומר, המעסיק מפריש מהכסף שלו לטובת העובד. אז הוא אומר שהכוונה היא, כי איך אפשר לבקש שכר על המצוות בעולם הזה? הרי כתוב, יקרה היא מפנינים, כל חפציך לא יישבו בה. כל שכר בעולם הזה זה להקטין את השכר שבעולם הבא שהוא לאין ארוך. זה כאילו, כאילו גרו 10 אגורות לעומת $1,000. מה? אין בכלל השוואה. אז מה אתה מבקש פה בעולם הזה, שכר? אתה מקטין את השכר שלך בעולם הבא. בשביל פרוטות. אז למה לבקש שכר בעולם הזה? וגם, אם למשל, אדם נמנע מלעשות מצווה בשביל איזה שכר והנאה גשמית. אז זאת אומרת שהוא העריך את המצווה כמו הערך של... פחות מהדבר הגשמי הזה. אז הוא הקטין עכשיו את הערך של המצוות שלו. כי אם עשית דבר, הלכת להנאה גשמית, ונמנעת מעשיית מצווה בגלל ההנאה הגשמית, אז פרושו של דבר שאתה מעריך את, את המצווה, את הדבר הגשמי, יותר, יותר מהמצווה. אז איזה שכר למצוות שלך יהיה? איזה שכר יהיה למצוות שלך? אז אל תעבוד את הקדוש ברוך הוא על מנת לקבל פרס. טוב, אבל אם אנחנו אומרים ככה, ש... אסור לעבוד את הקדוש ברוך הוא על מנת לקבל פרס, לא אסור, כלומר, ראוי שלא לעבוד את הקדוש ברוך הוא על מנת לקבל פרס, ומדרך חכמים זה לעבוד מאהבה. זה היה דרך הנביאים והחכמים, מעלת הנביאים והחכמים. אז יש לנו כמה שאלות לשאול. יש בגמרא, אז היא גמרא במסכת, ברכות, דף כף חטא. הגמרא שם מספרת על רבי זיירא, כשהוא לא הרגיש טוב. הרגיש שהוא לא יכול ללמוד. אז הוא אמר, מה אני עכשיו יושב? בתל? אני אלך לשבת על פתח בית המדרש של רבי נתן בר טובי, וכשיעברו שם התלמידי חכמים, אני אקום מפניהם, ואני אקבל שכר על זה. ככה אמר רבי זיירא. השאלה היא, איך רב זה יכול להגיד כזה דבר, אני אקבל שכר? הרי למדנו פה משנה. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. זה שאלה אחת. יש עוד גמרא שכתוב בראש השנה דף דלת, התוספות שואלים. על מה שכתוב בגמרא, שמישהו אומר, סלע זו לצדקה על מנת שיחיה בני. אני נותן את $1,000 האלה לצדקה בשביל שיחיה בני. הבן שלו לא מרגיש טוב, מצב סוכן. והוא רוצה על ידי צדקה, תציל ממוות, הוא רוצה לתת צדקה על מנת שיחיה בנו. האם זה נכון לעשות ככה? אומרת הגמרא, כן, זה בסדר גמור. או שהוא אומר, אני רוצה לתת צדקה על מנת שאני אזכה לחיי העולם הבא, לשכר של העולם הבא. האם זה טוב? אומרת הגמרא, כן, זה בסדר גמור. אבל שואלת הגמרא, שואלת תוספות, איך הגמרא אומרת כאלה דברים? הרי אנחנו אומרים, אל תעבדו, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. כך שואלים התוספות. אז הרב עובדיה, מרן הרב עובדיה, הרב ברי, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, הוא תראה את זה על פי מה שכותב המערש פרימו. המערש פרימו
אומר שצריך לחלק. כשאדם מקיים את המצוות המחויבויות, החיוביות, כמו למשל הוא מניח תפילים, כמו למשל הוא שומר שבת, כמו למשל נמנע מחילול שבת, או מייסורים, ייסורים דאורייתא, יש טל מלאכות, או מתעטף בציצית, מצווה ציצית. כל האלה, כל המצוות האלה זה מצוות חוביות, חיוביות, ובאמת על זה אמר התנא, לא ראוי לעבוד על מנת לקבל שכר, זה לא ראוי. ודאי שמי שעובד על מנת לקבל שכר לעבוד, זה בסדר גמור, אבל זה לא, לא ראוי. הטוב יותר, טוב יותר, זה לעבוד מאהבה, שלא לשם שכר. אבל זה הכל, כמו שאמרנו, שהוא מקיים מצוות חיוביות. אבל מה קורה כשהוא הולך לקיים מצווה שהוא לא מחויב בה? על דבר כזה, על מצווה שהוא לא מחויב בה, והוא מקיים אותה, מחייב את עצמו בה במה שהוא לא מחויב, על דבר כזה יכול לבקש שכר. וזה הסיבה שמי שאומר, עשה לזה על מנת שיחיה בני, הכוונה מי שאומר, אני נותן אלף, כמו שאמרנו, אלף דולר בשביל שיחיה בני, פירושו דבר שהוא נותן יותר ממה שהוא מחויב. כשהוא נותן יותר ממה שהוא מחויב, אז בדבר כזה, הוא יכול לבקש שכר. על מנת שיחיה בני, או על מנת שאני אזכה לחיי העולם הבא. יפה מאוד. על פי זה, אפשר להבין מעשה שמובא בגמרא, החידה מסביר את זה, את הגמרא, על פי המערש פרימו. הוא מסביר מה שאמרו במסכת עבודה זרה, דף י"ז עמוד א', מסופר שם על רב חנינה ורבי יונתן, שהיו מהלכים בדרך. הגיעו לשני שבילים, שאחד היה פתוח לכיוון של בית עבודה זרה, והשביל השני היה פתוח לבית בושת. אמרו, דרך איפה נלך? אמר אחד לחברו, בוא נלך דרך השביל של הבית בושת, ונכבוש את יצרנו, ונקבל שכר. על פגישת היצר. וגם פה, השאלה היא, איך הם עשו כזה דבר? הרי אמרנו, המשנה שלנו, כמו שאמרנו, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אבל לפי מה שאמר לנו המערש פרימו, שכשאתה עושה דבר שאתה לא מחויב בו, מעבר לחיובים שלך, אתה יכול לבקש על זה שכר, אז גם פה הם לא מחויבים ללכת בדרך הזאת של הבש בושת, יכולים ללכת בדרך השנייה. אבל הם הכריחו את עצמם ללכת בדרך הזאת בשביל לכבוש את היצר, אז על זה יכלו לבקש שכר. לפי זה מפרש גם החידה, מה שכתוב בתורה בפרשת ראה. כשאחיך האביון יבקש ממך עזרה, אז אומרת התורה בלשון כזאת, נתון תיתן לו, כי בגלל הדבר הזה, יברכך השם אלוקיך בכל מעשיך ובכל משלח ידיך. מה זה נתון תיתן לו? אומר האחידה, נתון תיתן לו פירושו של דבר שאחרי הנתינה הראשונה תוסיף ותיתן לו. זאת אומרת, זה משהו שאתה לא מחויב. ולכן בגלל הדבר הזה שאתה עשית שהוא דבר שלא מחויב, אתה יכול לצפות שיברך לך השם אלוקיך בכל מעשי ידיך ובכל משלח ידיך. יפה מאוד. לפי זה גם כן אפשר להבין את הגמרא בסוטה. הגמרא בסוטה יודעת את אומרת על משה רבינו שהוא היה מפציר בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד בשביל להיכנס לארץ ישראל. וכתוב בחז"ל שהגמרא למה הוא רצה? בשביל לקיים את המצוות התלויות בארץ. כמו מעשר, עורלה, שביעית, שאנחנו מצויים בה עכשיו. כל המצוות האלה זה מצוות שתלויות בארץ, קדושת הארץ, רק בארץ ישראל.
אז הוא רצה לקיים את המצוות האלה, להיכנס לארץ ישראל בשביל לקיים את המצוות שתלויות בה. ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא גזר על משה רבנו שלא להיכנס לארץ ישראל, אבל הוא התפלל להיכנס, יפציר מאוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כלום אתה מבקש, זה לשון של חז"ל, כלום אתה מבקש אלא ליטול שכר. הרי מה, בשביל מה אתה נכנס? בשביל לבקש שכר, בשביל לקבל שכר על המצוות האלה. מעלה אני עליך כאילו כבר עשית את כל המצוות האלה. אז גם פה השאלה זועקת, מה? איך הקדוש ברוך הוא אומר על משה רבינו, משה רבינו עבד אותו בשביל לקבל שכר? אז התשובה היא כמו שאמרנו, משה רבינו לא עבד את הקדוש ברוך הוא בשביל לקבל שכר. למעשה משה רבינו כבר היה מתוקן, והוא לא היה צריך את הכניסה לארץ ישראל. והוא, למרות שהוא כבר היה מתוקן ולא היה צריך את זה, בכל אופן הוא רצה להיכנס בשביל לקיים את המצוות. על דבר כזה הוא יכול לבקש שכר. אז כלומר אומר הקדוש ברוך הוא, על דבר כזה אתה יכול לבקש שכר, אני כבר נותן לך את השכר הזה גם בלי שאתה נכנס. יפה מאוד. נמשיך הלאה. רגע, אז נו, עכשיו אנחנו נסבירים את רבי זיירה. רב זיירה אמר, אני אשב על פתח בית המדרש, ואני אקום בפני התלמידי חכמים. רב זיירה לא הרגיש טוב. יכל להגיד, לפתור את עצמו ולהגיד, אני צריך ללכת לשכב, אני עייף מחמת החולי, חלש, לא יכול. אבל הוא הכריח את עצמו ללכת לשבת ליד הבית המדרש בשביל לקום. אז זה מעבר לחיוב שלו. מעבר לחיוב שלו, הוא יכול לבקש שכר, ואקבל שכר, כמו שאמר רב זיירה. יפה מאוד. הגאון מווילנה מסביר לפי זה מה שכתוב ברות, רות המואביה, רות המואביה, הגיורת, והיא זכתה לאיזה נכד, אמא של מלכות היא זכתה להיות, אמא של מלך המשיח גם, האמא, הסבתא של דוד המלך. אז כשהיא הגיעה לבועז, בועז אמר לה בלשון הזאת, ישלם השם פעולך ותהי משכורתך שלמה מעם השם אשר באת לחסות, לחסות תחת כנפיו. מה הפשט? אומר הגאון מווילנה שבאמת עבודה שלנו לקדוש ברוך הוא צריכה להיות שלנו עד לקבל פרס. למה? כי איך אנחנו יכולים להעיז לבקש שכר על העבודה שלנו? הרי לא מצינו שעבד, עבד עולם, יכול לבקש מהאדון שלו שכר על העבודה שלו. אז איך אנחנו יכולים, הרי כל הגוף שלנו קנוי לקדוש ברוך הוא להשתעבד בו. כשהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, כתוב שהוא הוציא אותנו ממצרים להיות לו לעבדים שנאמר, כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. אז אנחנו מחויבים בעבודה, לא יכולים לבקש על זה שכר. מתי שיהיה שכר, אבל אנחנו לא יכולים לבקש. אבל רות המואביה, היא לא השתעבדה במצרים, היא לא מחויבת, היא לא משועבדת, אז היא יכולה לבקש משכורת שלמה, כי היא לא מחויבת. אם היא לא מחויבת, אז כמו שאמרנו, לא מחויבת, יכולה לבקש שכר. אז אמר לה בועז, תהיי משכורתך שלמה מעם השם אשר באת לחסות תחת כנפיו. יפה. אלהבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. היה מעשה עם הגאון מווילנה. בזמנו היה שנת בצורת, שזה שנה אחת, ולא היה אתרוגים. אבא, אתרוג חסר לארבעת המינים, צער גדול. הסוחרים של וילנה יצאו מחוץ לגבולות וילנה לחפש אתרוגים, ולא מצאו. הגיעו עד איטליה, אין. שנת בצורת לא. כל אירופה לא היה להשיג אתרוגים נורמליים. יפים. הגאון מווילנה
שלח שליח מיוחד מטעמו, שיחפש לו אתרוג וישלם כל הון שבעולם בשביל האתרוג הזה. והשליח הלך. והשליח חיפש טוב טוב, עד שהוא הגיע לאיזה יהודי, שהיה לו אתרוג. אתרוג מהודר ויפיפה. הוא התחיל ללחוץ עליו שימכור את האתרוג. הוא אמר לו בשום פנים ואופן, הוא מוכר את האתרוג. לוחץ, לוחץ, לא עוזר. עד שבשלב גילה לו, תשמע, האתרוג הזה מיועד, שאני רוצה, שאני מחפש, מיועד בשביל הגאון מווילנה. כשהוא שמע, אותו אדם שמע שזה בשביל הגאון, בשביל הגאון מווילנה, רגע. זה בשביל הגאון מווילנה? אז תשמע, לא רוצה כסף, לא רוצה כלום. אם זה הגאון מווילנה, אני מוכן לתת לו את האתרוג, אבל יש תנאי. מה התנאי? שהשכר בעולם הבא על המצווה הזאת של אתרוג שיקיים הגאון מווילנה, תהיה בשבילי. ההוא, השליח, נצטרך לחוץ עליו שיוותר על התנאי הזה. אני מוכן לחשבו כל הון שבעולם, כך. לא טוב, תשמע, אני כסף לא מוכן לקבל את האתרוג. אני מוכן למסור את האתרוג לגאון מווילנה בתנאי שהשכר של המצווה בשבילי. הוא בלית ברירה לקח את האתרוג. לקח את האתרוג, הגיע לווילנה ונפשו עליו מרה, מה? הוא מביא לגאון מווילנה את האתרוג, אבל השכר זה לא... יש פה תנאי. מה עושים? טוב, בערב החג הוא עזר עוז ואמר לו, כבר מסר לגאון מווילנה את האתרוג, מאוד מצא חן בעיני, מאוד מצא חן האתרוג בעיני הגאון מווילנה, שמח בזה מאוד. אבל בערב החג הוא נכנס לגאון מווילנה ואומר לו, כבוד הרב, נכון, הגיע האתרוג, אבל יש פה איזה תנאי. שהשכר של מצוות האתרוג במשך כל החג יהיה לאותו יהודי בעל האתרוג. כששמע הגאון מווילנה את הדברים האלה, את התנאי הזה, אז הוא אמר לו בפנים קורנות, אני מוכן לתת את כל זכותי במצווה זו לנותן האתרוג, ובלבד שאני אוכל לקיים מצוות דלת מינים כהלכה, לעשות נחת רוח ליוצר קול. זה נקרא לעבוד מאהבה, שלא על מנת לקבל פרס. אני שמח לקיים מצוות האתרוג, שלא על מנת לקבל שכר, על מנת לעשות נחת רוח ליוצר הקול. זה הגאון מווילנה. שנזכרים אנחנו, אנחנו בדרך לשם, אה? בעזרת השם. ממשיכה המשנה, אל תהיו כעבדים. למה אל תהיו כעבדים ולא עבדים ממש? אל תהיו עבדים. כי באמת אומר השפת אמת, עם ישראל הם בנים לקדוש ברוך הוא. אבל העניין הזה של העבודה, אנחנו ראוי לנו שאנחנו נעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו העבדים שלא מקבלים שכר על העבודה שלהם והם עושים את העבודה שלהם בנאמנות. לא בשביל איזה אינטרס. ולמה כפל התנא, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא אבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. אומר המהר"ל שזה בא ללמד אותנו, שהתנא בא ללמד אותנו שחלילה הוא לא שולל לגמרי את העבודה על מנת לקבל פרס. כי לפעמים יצרו של אדם מתגבר עליו והוא רוצה לעבוד על מנת לקבל פרס. אז מה, זה לא עבודה? זה לא מצוות? ודאי שזה מצוות. ודאי שיקבל שכר על המצוות האלה. והוא יכול לעבוד בצורה כזאת. כי מתוך שלא נשמע, מבחינה כזאת של מתוך שלא נשמע, יבוא לשמע. כלומר, המטרה שלו להגיע לעבוד את הקדוש ברוך הוא מאהבה. כרגע הוא חז
בעירה. אז נחשוב, אז זהו, אז זה העבודה שלנו. נחשוב שתמיד, שתכלית העבודת השם שלנו תהיה בדרגת שלא על מנת לקבל פרס. אבל אין איסור חס וחלילה לעבוד את הקדוש ברוך הוא על מנת לקבל שכר, כמו שאומרים בהרבה מקומות בתורה. למען ירבו ימיכם וימי בניכם. אלא שכוונת נתן לומר שהעבודה שלא על מנת לקבל פרס, זה עבודה מעולה יותר. טובה יותר. ממשיך התנא, והיא מסיים התנא את המשנה. אנטיגנוס סיסוכו, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא אבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, והיא מורה שמיים עליכם. והיא מורה שמיים עליכם. מי זה השמיים? תגיד, והיא מורה של הקדוש ברוך הוא עליכם. והיא מורה שמיים. מה זה? אז בפשטות, הכוונה במורה שמיים זה הכוונה, ודאי שהכוונה לקדוש ברוך הוא. ומסביר בעל התוספות יום טוב, שהתנא כינה את הקדוש ברוך הוא בשם שמיים, לומר שיראה, היראה הזאת לא תהיה יראת העונש, שגם זה עבודה חיצונית, אלא יראת הרוממות. מה פירוש יראת הרוממות? שמתוך ההתבוננות ביצירה של הקדוש ברוך הוא, ואיפה רואים את זה עוד יותר, הכי חזק, כשמי שמסתכל על כל הגלקסיות ועל כל המערכות הכוכבים ועל כל המערכת של השמש והירח והכל עובד ודופק, וכל המערכות האלה פועלות, לא יכול להיות שהוא לא יתמלא יראה וכבוד מהקדוש ברוך הוא. זה הכוונה, והיא מורה שמיים. מורה שמיים, תתבוננו בבריאה של הקדוש ברוך הוא, ואז קבלו יראת שמיים. הארי קארו, הוא מפרש את זה בצורת דרש כזה. והיא מורה שמיים עליכם. אם תעבדו את הקדוש ברוך הוא שלא על מנת לקבל פרס, אז הקדוש ברוך הוא ידאג לכם. שחלילה לא יקרה לכם כלום, וגם השמיים עצמם יהיה להם מורה ממכם, אם תעבדו בצורת הקדוש ברוך הוא מהאהבה. כשתבקשו משיב הרוח ומורד לגשם, משיב הרוח, יוריד, ישיב רוח. יוריד גשם, מוריד הגשם, יוריד גשם. למה? יהיה לו מורה, אבל השמיים יהיה מורה מאיתנו. יפה מאוד. אז זה גם הסיבה, הבן ישחי מדייק, למה כתוב, למה לא כתוב, והיא מורה שמיים בכם, מה זה עליכם? אז אומר רבי נשחי, זה כמו שכתוב, שמי שעובד את הקדוש ברוך הוא לשמה, לומד תורה לשמה, אז כתוב, מלבשתו יראה וענווה. אז מלבשתו, פשוט כאילו, שיהיה לבוש, שהיראה תהיה מלובשת עליו, שאם הוא יפגש בעבירה, ישר יפעיל את היראה. לא יצטרך לחפש אותה איפה היראה עכשיו. יפה מאוד. והסיבה שכתב התנא, סיים התנא את המשנה ביראה. כי באמת, גם כשאתה עובד הקדוש ברוך הוא מאהבה, ולא תמיד הזמנים שווים, יש עליות וירידות. בזמן הזה שיש ירידה באהבה, צריך להפעיל את היראה. להגן על עצמו בתוך, ביראה. צריך לומר שהדברים האלה של אנטיגנוס בזמנו, היה לו תלמידים שלא הבינו את מה שהוא אמר. קראו להם צדוק וביתוס, צדוקים וביתוסים.
וכתוב באבות דרבי נתן, חזן מספרים שמה, שהם אמרו ככה, כשהם שמעו את דבריו, שהוא אמר במשנה, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב, ואם מור השמיים עליכם, הם טעו וחשבו שאין שכר ועונש כלל. לכל עבודת האדם, זה רק מהאהבה. וכיוון שכך, הם אמרו, מה, ייתכן שנעשה מלאכה כל היום, ונטרח, כל זה הלשון של עבוד הרבי נתן, ולערב לא נקבל פרס? לערב לא נקבל שכר? נעבוד כל היום, נטרח, ובערב לא נקבל שכר? התחברו זה לזה, ופרשו מהתורה, ונתקבצו לזקת ולזקת, בתחילה הם פחדו שלא יארגו אותם, אז הם לא אמרו שהם כופרים בכל התורה. הם אמרו, כופרים בתורה שבעל פה. רק תורה שבכתב. ואז הם יכולו לפרש את התורה כמו שהבטן שלהם. וככה להחריב גם את התורה. וככה זה קרה, וככה היה. סחבו אחריהם הרבה מישראל. באמת, מה גרם להם לטעות? אז החתם סופר אומר, שבאמת, לפי הגרסה של המשנה שלנו, לא מובן למה הם טעו, כי הטענה שלנו לא אומר שאין שכר. הוא אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל שכר, פרס, כיוון שיש פרס, אבל אל תעבדו בשביל זה, אלא תעבדו שלא בשביל זה. כמו שאמר הגאון מוילנה, למה כתוב זה וזה, אל תהיו ואהבו. כי הטענה אומר לך, תראה, זה אני לא שולל לגמרי את העבודה שלו על מנת לקבל פרס, אבל אני אומר לך, טוב יותר, הטוב ביותר זה לעבוד מהאהבה. אז מה היה הסיבה שהם טעו? אז אומר החתן זפר שהם טעו מהסיפה של המשנה, מהסיפה של האמירה הזאת. מה אמר אנטיגנוס? ויהי מורא שמיים עליכם. כמו שהשמיים עובדים את הקדוש ברוך הוא ולא משנים את תפקידם, השמש זורח אחת, הירח זורח כל יום, אין שינויים. ככה גם אתם תעבדו, אבל הם אמרו, כמו שהם לא מקבלים שכר, גם אנחנו לא נקבל שכר. אז למה לעבוד? הלכו ופקרו. אבל לא ידעו שכוונת התנא, ואם מורא שמיים עליכם, זה כמו שאנחנו אמרנו. כמו שפרש אומר שהחובת הלבבות אומר, שכשם שהשמיים וכל צבא המרום לא משנים את תפקידם, אז זה מה שהוא בא להגיד להם. לא בא להגיד שאין שכר, אלא כמו שהם לא משנים את תפקידם ועושים את מה שהקדוש ברוך הוא מצווה, גם אנחנו, נסתכל עליהם ונלמד לקח שגם אנחנו נעבוד את הקדוש ברוך הוא בלי שינוי. אבל ודאי שיש שכר. איך אנחנו אומרים? אתן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. איך אנחנו מתפילה? אז בעזרת השם, סיימנו את משנה ג' בעזרת השם. נמשיך בעזרת השם שיעור הבא, שנה ד'. אז יהיו ברוכים. ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, כל טוב. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיון תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית גדולה. תעבירו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה.